התמקמי בישיבה נוחה, או שכבי בשקט. עצמי עיניים. הניחי ידיים על הלב. הביאי את תשומת הלב פנימה, אל הנשימה. נשמי נשימה עמוקה אל הבטן. ונשפי לאט לאט. ושוב שאיפה. ונשיפה. הנשימה שלך היא שער. שער אל הנשמה שלך. תמשיכי לנשום עוד כמה נשימות רגועות בשקט. נשימות עמוקות ושקטות. דמייני שורשים יוצאים מכפות רגלייך, יורדים עמוק אל תוך האדמה, עוברים דרך האדמה, האבנים, המים, ומגיעים לליבה של אמא האדמה. הרגישי איך כל גופך נתמך, מחובר, מוחזק באהבה רכה. אמרי בלב, אני יציבה, אני מחוברת, אני בטוחה. אני יציבה, אני מחוברת, אני בטוחה. דמייני כוכב קטן של אור מעל ראשך. הכוכב שולח קרן אור זוהרת. יורדת מהשמיים, דרך קודקוד הראש אל מרכז המוח, דרך הגרון אל הלב, ונחה במרכז ליבך. הרגישי את החיבור לשמיים, את אהבת הבריאה שזורמת דרכך. כעת דמייני סביבך שתי פירמידות של אור. פירמידה אחת פונה כלפי מעלה. היא מייצגת את האנרגיה הזכרית, את הרוח. הפירמידה השנייה פונה כלפי מטה. היא מייצגת את האנרגיה הנגבית, את האדמה. שתיהן חודרות זו את זו, משתלבות אחת בשנייה, ויוצרות מבנה אנרגטי חזק ומדויק, שנקרא המרכבה. דמייני שהמרכבה מקיפה את גופך, את ליבך, את שדה העילה שלך. היא מוארת, חיה, ורוטטת בתדר של אהבה. עכשיו דמייני שאת רואה את שתי הפירמידות מסתובבות. הפירמידה העליונה מסתובבת עם כיוון השעון, והתחתונה נגד כיוון השעון. ככל שהן מסתובבות, השדה סביבך מתרחב, מתבהר, נהיה כמו גלגל אור ענקי שקוף, מגן רך ועוצמתי. את עטופה בתנועה אנרגטית שמגנה עלייך, מאזנת ומחזקת. נשמי נשימות עמוקות ומודעות. בכל שאיפה הרגישי שגופך מתמלא באור.
ובכל נשיפה שחררי מה שכבר לא משרת אותך. נשמעי ללב ונשפי החוצה פחדים, ספקות, עייפות. נשמעי לרחם ונשפי החוצה דבוסים ישנים, אמונות מגבילות שמגבילות אותך. לאט לאט תרגישי איך את הופכת לשדה האור של אהבה, בהירות וריפוי. אמרי לעצמך בקול או בלב: אני מפעילה את שדה המרכבה שלי. אני מבקשת שיגן, יאזן וירפא אותי. אני מחוברת לאור הגבוה ביותר, מתוך אהבה, צניעות ותבונה. כן יהי רצון. נחזור על זה שוב. אני מפעילה את שדה המרכבה שלי. אני מבקשת שיגן, יאזן וירפא אותי. אני מחוברת לאור הגבוה ביותר, מתוך אהבה, צניעות ותבונה. כן יהי רצון. הרגישי את המרכבה פעילה סביבך, כמו גלגל אור, מסתובב, חי, נוכח, שקט. הביאי בעדינות את תשומת הלב שלה חזרה אל הגוף. קחי כמה נשימות עמוקות בשקט. לאט לאט תתחילי להזיז קצת את האצבעות, את הגוף. וכשתהיי מוכנה, את מוזמנת לפקוח את העיניים ולחזור לכאן ועכשיו. תודה רבה.